באיזה אופן הכי נצרך כרגע לעזור לארץ ישראל ולעם ישראל? א', ללכת להתיישב ביהודה ושומרון ולחזק את אחיזתנו בארץ. ב', להצטרף ולהקים גרעינים תורניים ובכך לחזק את התורה בערים מיושבות ובתי כנסת שכמעט נטושים. 3. להתיישב במקומות בהם אין יהודים, כמו הרובע היהודי המתחדש או שכונות בחיפה או בערים אחרות שהשתלטו שם ערבים. תשובה: הכל חשוב. אי אפשר להחליט מה יותר חשוב. אי אפשר. כל אשר דיבר אלוקים נעשה ונשמע. אלא אדם, הוא לא יכול לגור בכל המקומות בבת אחת. אז הוא צריך להחליט לא מה יותר חשוב לארץ ישראל ולעם ישראל, אלא מה הדבר הכי חשוב שהוא באופן אישי יכול לעשות. ועל זה, וזה נאמר לא רק על מקום המגורים, אלא גם נאמר על המקצוע שלו. ונאמר, אם הוא לומד תורה, איזה חלק של התורה, כי יש הרבה ספרים. ואם הוא הולך לצבא, איזה יחידה. ועם איזה בחורה הוא מתחתן. כל הבחורות טובות, אבל לא יכול להתחתן עם כולם. וכן הלאה. על זה יש 3 אמות מידה. א', הנטייה. מה שהוא אוהב. כי מה שהוא אוהב, הוא יעשה מכל הלב, ויעשה טוב. הוא אוהב את המקצוע הזה, הוא אוהב את הבחורה הזאת, הוא אוהב את הישיבה הזאת. בית הכישרון. לא כל אחד יש לו כל הכישרונות. מה שיש לו כישרון, הוא יצליח. הוא יביא ברכה. אחד יש לו כישרון ליהודה ושומרון. אחד יש לו כישרון להיות בקריית טבעון. שכחנו. צריך גם להקים גרעין בשכונות פשע, דיברנו על זה אתמול. ישיבת עטרת פשע. בשכונת פשע, להקים סניף של הישיבה. כל תלמיד שלא מתנהג יפה, נשלח אותו לשכונת הפשע, כי שם הוא יהיה צדיק הדור, לעומת פה. גם זה מצווה גדולה. והדבר השלישי זה הצורך. אם לא צריכים אותי, לא צריכים. לא צריכים אותי בתל אביב. אולי כן צריכים אותי. צריך לבדוק. ולפעמים זה יכול להשתנות. איפה צריכים אנשים, לא צריכים אנשים. אז זה החלטה אישית. של האדם, ואי אפשר להכריח אותו, או שהוא יכריח את עצמו. אין אדם לומד תורה, אלא מה שליבו חפץ. אני לא חפץ ללמוד גמרא.
אז, אבל זה חשוב. אז תדאג. תדאג שתהיה חפץ. גם השאלה נשאלת למי שנשוי. אז הוא צריך לשאול. אז הוא צריך לשאול את אשתו. אמנם כתוב בגמרא שטלטולת דגברה יותר קשה מדאיתתא. כלומר, קשה לאיש, לגבר, להסתגל יותר למקומות מגורים מאשר לאישה, שהיא מסתדרת בכל מקום, אבל זה חזקה. אבל המציאות היא לא כזאת היום. האיש הוא אקסטרה טריטוריאלי, לא אכפת לו איפה הוא גר, הרי הוא עובד. והוא לא נמצא כל כך בבית. ואשתו הרבה יותר יש לה אחריות על הבית. לכן, אם הם מסכימים, מה טוב. אם הם לא מסכימים, אז אשתו קובעת בדבר הזה. איפה לגור? היא לא יכולה לגור במקום שיהיה לא נעים לה והיא סובלת שם. וכן, זו תשובה כללית. לכל השאלות מהסוג הזה. פעם בישיבת מרכז הרב, התלמידים התווכחו בוויכוח הידוע, מה יותר חשוב? עם ישראל, ארץ ישראל, או תורת ישראל. הלכו ושאלו את רבינו הרב ציודה. הוא אמר, בשלמות כעסקינן, צריך גם זה, גם זה, גם זה. שכחתי לומר, שיעורים א' ג' יכולים להתנדב היום, בנועם, בשעה 17, החל מ-17, לפרטים אליסף חיון, ומשה ארג'יאן. מה יותר חשוב? להתנדב בנועם או ללמוד תורה? זה חשוב וזה חשוב. הכל חשוב. כל אחד כעניינו. טוב, סיימנו את השאלה הזאת. יש עוד זמן. אז נגיד משהו. על בבא קמא. אחד, יש לו דליפת מים בדירה. וזה הזיק את הדייר למטה. הוא יודע שיש דליפה. התעצל מלתקן. האם הוא צריך לשלם? מה דין המים? שור? בור? מבעה הבער. המזיקים מתחלקים לשני חלקים. האדם המזיק או רכושו מזיק. פה זה לא האדם המזיק, זה רכושו. רכושו מתחלק לשני חלקים. בעל חיים ולא בעל חיים. פה זה לא בעל חיים. יש עוד דוגמה. העציץ שלו נפל מן המרפסת. העציץ הוא קשור למרפסת ככה, נפל על הרכב, קלקל את הגג. אותו דבר, מה לי מים, מה לי עציץ. לא עציץ, אדנית.
יותר כזה נופל. עכשיו, רכושו מתחלק לשניים. אש ובור. אין דבר אחר. מה ההבדל בין אש ובור? האש בא אליך, הבור, אתה בא אל הבור. ומה יהיה אם הוא לא בא אליך ואתה לא בא אליו? אז לא קורה כלום. האדם הוא מזיק, הוא מכה עם פטיש. גם הבעל החיים הולך, אבל הבור הוא במקום. נופלים בפנים, או ניזוקים, נתקלים. והאש, הוא הולך. אבל האדנית, זה בור או אש? לכאורה זה אש, כי זה בא אליך. גם המים, המים הם אש, כי הם באו אליך. מה היא נפקא מינה אם זה בור או אש? העיקר שתשלם לי. לא, על בור כתוב שור ולא אדם, חמור ולא כלים. הבור פטור על כלים. כלומר, אם השור נפל בבור ונשבר לו, לא יודע, הוקף, אתה חייב על השור ולא על הוקף. אם אדם נפל לבור, הוא קיבל מכה, והשעון שלו נשבר, אתה לא משלם כלום. שור ולא אדם, חמור ולא כלים. לכן, אם האדנית שנפלה היא בור, אתה בטור. אם היא אש, אתה חייב. אבל אמרנו שהיא אש כי היא באה אליך. אבל מדובר על כותל רעוע שנפל. יש כותל רעוע, נפל. מה הדין? אתה חייב. כותל רגיל אתה לא חייב. מה אני אשם הכותל נפל? מה? אני צריך להחזיק את הכותל כל היום? כותל המערבי כן, אבל לא כותל. זה לא, איך יכולתי לדעת שהוא ייפול? כמו האדם נמצא פתאום התקרה נופלת. אבל זה כותל רעוע. היית צריך לחזק אותו. כותל רעוע, אתה חייב. מדין בור או מדין אש? מחלוקת. בכלל, כל שאלה ששואלים אותך, ואתה לא יודע מה התשובה, תגיד מחלוקת. כדי לא לראות עם הארץ. רוב הסיכויים שאתה צודק. אתה לא כל דבר, האם צריך לעלות לארץ? אין מחלוקת. אבל כי הכותל לכאורה הוא אש. מה זה אש? כוח אחר מעורב בו. אבל בכותל הרעוע, איזה כוח אחר מעורב בו? מה זה כוח אחר מעורב בו? רוח. גם פה יש כוח אחר. כוח הכבידה. כוח הכבידה זה לא כוח אחר. זה גנוז בתוך הקיר. כוח אחר, זה בא האש, מזיזה את הרוח. הרוח מזיזה את האש. אם אין רוח, האש היא על המקום. אבל פה הכוח הוא לא אחר. הוא מיני ובי. בכל חפץ עלי אדמות, יש כוח הכבידה. ככה פסק ריבונו של עולם. כוח הכבידה. אבל בכל זאת זה כוח אחר. זה לא אדם נתקל בקיר. שמתי אבן ברשות הרבים, מישהו נתקל באבן. או שמתי בור, מישהו נפל הבור. פה, הכותל הרעוע, הוא זז, נפל על הבן אדם. התלבטות קשה.
אומר הראש, זה בור. אומר התוספות, או ככה הבינו בתוספות, שזה אש. אם כן, יש לי מחלוקת בכותל הרעוע. האם זה בור או אש? אבל אמרת שהוא חייב, ואם זה בור הוא לא חייב. לא אמרתי שבור הוא לא חייב, אמרתי שבור הוא לא חייב על כלים. אבל אם הבור נפל על שור וחמור, הוא חייב. אותו דבר האדנית. האדנית היא כמו כותל רעוע. מה לי כותל שלם, מה לי חתיכה וזה. לפי הראש, זה בור. נפל על האוטו, לא על החמור, על האוטו, פטור. נפל, אבל לפי התוספות, שזה אש, נפל על, על האוטו, צריך לשלם. ומים המים שטפטפו, חורה אותו דבר. נפלו מכוח הכבידה, חלחלו. אם לא היה כוח כבידה, לא היו מחלחלים. ולכן, לכאורה, זה המחלוקת בין הראש ותוספות. לא. פה כוח אחר מעורב בהם. איזה כוח? חידה. רוח מצויה, כן. אבל פה אתה חושב שהמים זורמים לבד בברז? לא. זה תחנת המים, מקורות, שמזרימה בכוח את המים. מטפטף מהמרזב זה משהו אחר. או שיש לו, או מטפטף מדוד, מהדוד. אבל פה הצנרת היא מטפטפת בגלל תחנת מקורות שדוחפת את המים. לכן לגבי המים, כוח אחר מעורב בהם. ולכן זה אש. ולכן לכל הדעות על הטפטוף הוא צריך לשלם. מה שאין כן, האדנית, זה מחלוקת. מה? ודאי זה חלק אינטגרלי מהמערכת, אבל זה לא חלק אינטגרלי של המים. מים בטבעם אינם דחוסים. הם חופשיים, מטיילים על המים. זה לא כמו הכבידה שהיא בדבר עצמו. כל דבר יש לו כבידה, אבל לא כל מים יש להם זרימה. כן? האם לחייב את מקורות? זאת אומרת לחייב את הרוח. זה בעיה לחייב את הרוח. הרוח הוא לא שואל אותך שאלות. אף על פי שבניין האומה, העיקר זה הרוח. אבל אתה לא יכול לחייב מקורות. מקורות. הם אומרים לך, תתקן את הצנרת. מה אתה רוצה ממני? מה, בגלל שהם דוחפים? מה אתה רוצה? יש אדם עושה, אז מישהו שם אש וזה שורף. מה הוא השם? מי שיסף, כן. אם משחררים את המים בניאגרה וזה נופל, זה נחשב ביטקה דמאיה. ביטקה דמאיה זה, יש מאגר מים ויש דלת, אתה מסיר את הדלת והמים זורמים והם שוברים דברים בדרך. אז אתה צריך לשלם בכוח ראשון ולא בכוח שני. כוח ראשון, הכוונה, המים היכו, לא יודע, בתמונה שברו אותה.
כוח שני, המים התפזרו, הרכיבו, לכלכו, כי זה כבר גרמה. אז כיוון שפה זה מעשה האדם, אתה שחררת את המים. אז המים זה כוח ראשון, אבל פה הטפטוף הוא כוח שני. זה לא ישירות המים טפטפו ונפלו, אלא הם זורמים לאט לאט במערכת. לכן זה נראה שזה בור. המים של הניאגרה. אדם יש לו מים, הוא גר בקרוון. למה הוא גר בקרוון? כי על פי הפתק הזה הוא צריך להתיישב ביהודה ושומרון. אז הוא גר בקרוון. אז, וזה לא מחובר לביוב. למה? כי ביהודה ושומרון זה ככה. חלק. אז מה יהיה בשבת? זה זורם לגינה. מה? גרמה. אז לכאורה מותר לו, כי זה משקה את הגינה. אבל זה תלוי. האם זה זורם ישירות לגינה? אז זה לא גרמה. זה כוח ראשון, וזה אסור. או זה זורם לאיזה מיכל, ומהמיכל זה מטפטף לגינה. אז זה גרמה. איפה כל זה כתוב? משנה עירובין. מכאן שרבי יהודה הנשיא היה מתנחל. לא נכון. כי גם מערכת הביוב, לאן היא מגיעה כל הביוב? לאן זה מגיע כל המים האלה? לים. מה? בריכת עידוי. יכול להיות שאיפה שזה מגיע, יש צמחים. אז אתה משקה. גם מי שלא מתנחל, אלא גר בתל אביב, וזה שכונה וזה, אז... אבל פה ודאי שזה כלי שני. זה לא ישירות. זה צינורות עצומים, אדירים. ומשם זה הולך הלאה. הצינורות של הביוב הלאומי, העירוני, יש להם דין, רשות. הם גבוהים. הם רשות היחיד, הם רשות אחרת. זה לא צינור קטן, זה ענק. כן? אז זה הורס את הצמחים. אני לא בטוח שזה הורס את הצמחים. זה הדיון אם מותר בשבת להטיל מים על צמחים. אז כתוב בפוסקים אסור, אתה משקה. אבל זה הורס? לא בטוח שזה הורס. הרי מדשנים את הצמחים עם פסולת של אדם. ויש אנשים שיש להם בבית קומפוסט. כלומר, כל האשפה שלהם, האורגנית, הם שומרים במשהו, ואחר כך שמים בגינה. אז אתה רואה שהזבל זה מועיל. כך השם ברא את עולמו. שאלה אחרונה. שיעורים אוטומטיים בשבת, עם חשמל. מה זה אוטומטי? איזה מים יוצאים מהשירותים ושוברים תמונה? כן, אבל בשירותים בפועל זה לא שובר כלום. אתה אומר, מה יהיה אם הניאגרה מקולקל, ואתה לוחץ, וזה משפריץ, שובר תמונה תלויה בבית שימוש?
עובדת אוטומטית. אוטומטית חשמלית. אתה לא שואל על שבת. באופן פשוט זה גרמה. יש שירותים שיש בכל מיני מקומות ציבוריים. אז יש שזה מופעל אוטומטית. איפה שאדם מטיל מים, יש מצלמה, רואים אותך חיישן, זה מפעיל אוטומטי. זה שאלה כבדה הדבר הזה. כי באופן פשוט זה גרמה. אבל זה לא בטוח שזה גרמה. כי זה פועל כך. זה לא פועל אחרת. זה מחלוקת גדולה על כל המערכות החשמליות וכולו. יש אנשים כתבו, יש רב חרדי באמריקה, נמציא בשבת כפתור גרמה, שנקרא kosher switch. במקום גויה שתדליק לו את האור, הוא לוחץ, ואחרי חצי דקה זה נדלק. או נרווה. אז זה גרמה, כי זה לא מיידי. אז זה נקרא קוסר סוויץ'. הראו לי סרט על זה. אז כתבתי מאמר, טרף סוויץ'. כי זה ככה פועל. אין דרך אחרת להפעיל. אז זה לא גרמה. זאת הדרך. וכולו. עיין אנציקלופדיה תלמודית, ערך חשמל, נספח כל השיטות בדבר הזה. אין פה מכה שנייה. פה ככה זה פועל, אז זה יותר מסובך. גרמה זה משהו חריג. גרמה, המים הוא פתח, המים היקו, זה לא בנוי בשביל זה. זה הכוונה גרמה. אבל אם זה בנוי ככה, זה קשה לומר שזה גרמה. אף על פי שככה יש שפוסקים, אבל זה נראה חידוש גדול. טוב, שאלה אחרונה, אחר כך אסור לשאול יותר. מה אפשר לשאול? פסיק רשע זה כשאני עושה פעולה בידיים. אבל כשאני לא עושה פעולה בידיים, זה גרמה. זה לא אותו דבר, פסיק רשע וגרמה. פסיק רשע זה גורר אדם מתי כיסא וספסל, וזה עושה חריץ. אבל אני לא מתכוון לשיהיה חריץ. אבל גרמה זה אני עושה פעולה א', ולאחר זמן זה עושה פעולה ב'. פסיק רשע, בבת אחת אני עושה שתי פעולות. אני גורר מיטה כי אני רוצה לישון, ובבת אחת אני עושה חריץ. אבל אני לא מתכוון לחריץ. אבל זה אני עושה חריץ. גרמה, אני שם מים על השולחן שעולה באש, וכשהמים מגיעים הם נחבים. או שיש צריפה, אני שם חביות, מגיע לחביות מים, מתפקע, מחבא. זה נקרא גרמה. זה פעולה אחרת. לפעמים יכול להיות גרמה פלוס סקרש. יכול להיות גם מה שנקרא מתעסק. אני הולך ברחוב פה, 300 מצלמות מצלמות אותך, כי כנראה אתה שווה. אתה שווה 4 מיליארד מצלמות. אז מה זה? פסיק רשע, גרמה, מה זה? זה נקרא מתעסק. זה לא מעניין אותי, אני לא רוצה מצלמות, לא מעניין אותי מצלמות, לא ידעתי שיש מצלמות, עכשיו הרסת לי את כל החיים, וזה... לא, זה נקרא מתעסק. לא רוצה מצלמות. לא רוצה כלום. יש גם בתי כנסת עם מצלמות נגד גנבים. הן מצלמות בשבת. זה לא מעניין אותי, אני לא רוצה להצטלם. וכו' וכו'. לכן זה נקרא מתעסק. מתעסק זה, אני נשען על הקיר לתת שיעור, זה לוחץ על הכפתור, מדליק את האור. זה מתעסק. או אני אוכל, אומר לי, בלעת לי זבוב. זה לא דבר שאינו מתכוון בפסיק רשע, נפל לי בדיוק כששתיתי.
לא נעים, אבל שאלה אחרונה. אין יותר שאלה. טוב, אז סיימנו את ההערות על בבא קמא.